חלק גדול מעם ישראל כבר חזר למולדתו. עם זאת, התודעה העצמית של רוב העם עדיין מושרשת בגלות. מצב זה מוכרח להשתנות, ואין ספק שאכן ישתנה. שלום לרב דוד בר חיים ממכון שלו בירושלים. שלום רב. בריאיון קודם על פרשת וירא, נאמר שחזל דיברו על האבות כעל מי שרגילים להתפלל לקדוש ברוך הוא. איפה אנו רואים הוכחות לכך בתורה? החכמים אכן ראו במעשיהם של האבות אברהם, יצחק ויעקב, המסופרים בתורה, אכן ראו סימוכין לכך שהיו נוהגים דרך קבע להתפלל לפני הקדוש ברוך הוא. באשר לאברהם אבינו, יש פסוק בבראשית פרק י"ט, ונצטט את הדברים. פרק י"ט פסוק כ"ז כתוב, וישכם אברהם בבוקר אל המקום אשר עומד שם את פני אדוני, שהוא חזר לעמוד באותו מקום שעמד לפני כן, או שהיה נוהג לעמוד, אולי אפשר לפרש כך, שהיה דרכו לעמוד שם לפני השם. השאלה היא כמובן, מה פירוש הדבר לעמוד בפני השם? אז חזר ראו כאן רמז לכך שאברהם היה נוהג לעמוד לפני השם בתפילה, וכיוון שמוזכר פה שהוא עשה זאת בבוקר, למדו מכאן שמנהגו היה להתפלל בשחרית. אבל אפשר באמת לטעון שאין כאן משמעות ברורה בפסוק הזה, ולכן הדבר בגדר אסמכתא ולא פשוטו של מקרא. וכך ניתן לטעון גם בקשר למה שהזכירו חז"ל על יעקב אבינו, שמיוחסת לו מתפילת ערבית או המנהג להתפלל בשעות הערב, כתוב בפרק כ"ח בבראשית, פסוק י"א, שהוא יצא מבאר שבע לכיוון הרן ויפגע במקום וילן שם כיווה השמש. הוא החליט, הוא הגיע למקום מסוים, לפי הפשט ויפגע במקום פירושו שהוא הגיע לנקודה מסוימת בדרכו, החליט לעשות שם את הלילה, ללון שם, כיווה השמש, כי השמש כבר שקעה, אם כך מדובר בערב, ובמקום אחר, בתנ״ך, לא ניכנס לכל הפרטים, אבל במקום אחר אנחנו רואים שהלשון הזו פגיעה, פי גימל עין, פירושו להתפלל. ולכן ראו כאן גם כן רמז לכך שיעקב אבינו היה נוהג להתפלל בשעות הערב. אבל גם על הפסוק הזה ועל הלימוד הזה ניתן לטעון שאין זה פשוטו של מקרא, ואכן אין זה פשוטו של מקרא. אבל לדעתי הפסוק שמביאים חכמים בקשר ליצחק אבינו, שלא מיוחסת תפילת המנחה בשעות האחרונות של היום, לדעתי פה המצב הוא שונה. כאן אנחנו מתייחסים לפסוק המוזכר בפרק כף ד', פסוק סמך ג', פה מוזכר שאברהם היה גר באותו זמן בארץ הנגב, וכאן מדובר על כך שדמשק אליעזר, עבדו של אברהם, שהלך להרן להביא אישה ליצחק, הוא היה מתקרב בשיירת גמלים עם אשתו לעתיד, רבקה, וכתוב, הוא יסה יצחק לסוח בשדה לפנות ערב. יצחק יצא לשדות, כתוב שהוא יצא לעשות מה? לסוח בשדה. השאלה היא מה זה לסוח, תכף נפרט. ואז הוא ראה, וישא עינו וירא, והנה גמלים באים. ואז הוא ראה את הגמלים מתקרבים וכו'. ואז רבקה, כתוב, ותיפול מעל הגמל. בעצם היא צנחה, זאת אומרת, היא הורידה את עצמה בזריזות מהגמל, והתכסתה גם מפני צניעות וגם כדי לפגוש את יצחק בעלה לעתיד, לא כאשר הוא בא לקראתם רגלית, והיא רוכבת על גמל, אבל מתוך יחס של כבוד היא ירדה מהגמל. השאלה היא, מה פירוש המונח לסוח בשדה?
ואכן הדבר אינו ברור די הצורך. אנחנו רואים אצל הפרשנים שתי גישות בפרשנות המילה הזו. חזל, כפי שאמרנו, ראו בפסוק הזה אמירה די ברורה שיצחק היה נוהג להתפלל בשעות האלה של היום, לפנות ערב, זאת אומרת לקראת סוף היום. וקשרו את זה לפסוק שבתהילים, וכך גם רשי מצטט כאן, אם נסתכל ברשי במקום, רשי אומר שלסוח זה לשון תפילה, כמו ישפוך שיחו, כך כתוב בתהילים פרק קוף ב', שהאדם שופך את שיחו לפני השם, וברור ששם הכוונה היא לתפילה, ששיח זו תפילה, שיח כמו דיבור. וכך גם בתרגום אונקולוס, כתוב שיצחק יצא לשדה לסלאה בחקלה, להתפלל בשדה, וכך גם סעדיה גאון, הוא מתרגם, מפרש, לסוח להתפלל. לעומת זאת, אנחנו מוצאים ברשבם, שהוא מפרש לסוח מלשון שיח השדה, כמו שכתוב בראשית פרק ב', בתחילת ספר בראשית כתוב שהיה, ששיח השדה טרם ישמח, וכל שיח השדה טרם ישמח, אומר רשבם, כלומר, לטעף אילונות ולראות ענייני פועלו. כלומר, הוא יצא לשדה לעסוק בענייני שיחים, זאת אומרת אילנות, או משהו דומה לזה, אולי באמת שיחים, היינו אומרים בימינו, ולבדוק את המלאכה שלו בשדה, לראות מה פועליו עושים. וזה אומנם נשמע פירוש קצת רחוק, לומר שלסוח בשדה פירושו לעסוק בנטיעת עצים וכיוצא בזה, אבל על כל פנים ברור שהוא מפרש לסוח מלשון שיח השדה, מלשון דברים שצומחים בשדות. וכך גם בפירושו של רבי אברהם בן עזרא, הוא כותב לסוח ללכת בין השיחים. ברד"ק אנחנו מוצאים בספר השורשים של רבי דוד קמחי, אנחנו מוצאים שני ערכים שמתייחסים לנושא הזה, ערך סוח, סין וואו חת, וערך שיח, סין יוד חת. במקום אחד הוא מסביר שלסוח בשדה פירושו להתפלל, ובמקום השני הוא אומר שיש מי שמפרש שהכוונה היא לטייל בין השיחים, וכך הוא מפרש בפירושו פה בספר בראשית, במקום הוא אומר, והוא יעשה לסוח בשדה, כלומר לטייל בין השיחים. הנה אנחנו רואים שפירוש המונח הזה לסוח בשדה אינו מוחלט. מעניין לציין, למשל, שבשני תרגומים לועזיים לתנ"ך, אחד ללטינית הנקרא הוולגטה, והשני, התרגום הסורי העתיק בשפה הארמית, בניב הסורי של הארמית, שנקרא הפשיטה. גם פה אנחנו רואים את שתי הגישות הללו. בתרגום הלטיני, שהוא נעשה בידי הרונימוס בסוף המאה הרביעית, תחילת המאה החמישית, הוא מתרגם לסוח בשדה, לעשות מדיטציה בשדה, שזה קרוב לעניין תפילה. ומצד שני, התרגום הסורי מתרגם שהוא הלך לטייל בין השיחים בשדה, בדיוק כדברי הרד"ק. אז ממילא נשאלת השאלה, כיצד הבינו רבותינו בעלי המשנה והתלמוד, כיצד הם מבינים את הפסוק, את המשמעות הפשוטה של הפסוק הזה? והתשובה היא שאנחנו לא יודעים בוודאות לומר כיצד הבינו את הפשט של הפסוק, אבל נראה לומר שחזל הבינו שבין שנפרש לסוח מלשון שיחה תפילה ובין שנפרש לסוח מלשון שיח השדה, זאת אומרת לטייל בין השיחים, כך או כך חזל בוודאי שאלו את עצמם לאיזה צורך בדיוק התורה מספרת לנו שיצא יצחק לשדה להסתובב בין השיחים, אם זאת אכן הכוונה. הרי אם התורה באה לספר שיצחק היה בשדה ואז ראה שירת גמלים באים, מתקרבים, היה די בכך, לא היה צריך לכתוב מה הוא עשה בדיוק בשדה. אדם שחי חיים של נווד או נווד למחצה, אדם שיש לו שדות בנגב, אין צורך להסביר מה הוא עשה בשדות,
בארץ הנגב, פשוט. אבל אם התורה מדגישה שהוא יצא לסוח בשדה, כנראה שיש כאן דבר חשוב שעלינו להבינו, וחזל הבינו שהכוונה היא שהוא יצא שם לאותה שדה כדי להתבודד וכדי להתפלל לפני הקדוש ברוך הוא. והקשר בין התבודדות, ללכת למקום מבודד, שקט, דווקא אולי בין השיחים, בין העצים, בטבע, הדבר ידוע, יש לו הרבה מקורות בתורה, גם בדברי חזל, ובדורות האחרונים מי שדיבר על כך והדגיש את הנושא הזה בצורה רחבה, הלא הוא רבי נחמן מברסלב, שהוא מדבר בהרבה מקומות על התבודדות ועל כך שטוב לעשות זאת במקום רחוק מבני אדם, בשדה אם אפשר, בין הצמחייה, בין העצים, ויש לו אפילו תורה בחלק השני של ליקוטי מוהר"ן בהתחלה, שהוא מדבר על כך שאדם שמתפלל בין העשבים, בין השיחים, והוא מזכיר את הפסוק הזה כמובן, שיצא יצחק לסוח בשדה, זה דבר גדול, והוא יכול להשפיע לטובה על התפילה של האדם ועל ההתקשרות של האדם לקדוש ברוך הוא. ולכן, לי ברור שחז"ל, בין שהבינו שפשוטו של מקרא הוא לטייל בין השיחים, ובין שהבינו שפשוטו של מקרא הוא שיצא להתפלל, למעשה הדברים עולים בקנה אחד. זאת אומרת, אם יצחק יצא לטייל, זה בוודאי לא היה טיול בעלמה, כי זה לא דבר שהתורה צריכה להדגיש באוזננו, אלא היה זה טיול לקראת התבודדות, התבוננות ותפילה. ולכן ראו בפסוק הזה מקור ברור לכך שיצחק היה מתפלל כדבר שבהרגל, כמנהג קבוע, באותן השעות של היום, לקראת סוף היום. ולכן ייחסו לו או קרשו אליו את התקנה להתפלל תפילת מנחה. ולכן נראה שזו דוגמה טובה, מאלפת מאוד, הדרשה או הפירוש של חז"ל, הוא מגלה לנו את עומק הפשט הברור והבהיר של הפסוקים, ואין סתירה בין הדרשה לבין פשוטו של מקרא. ולכן הטענה שהאבות היו נוהגים להתפלל, על פי הפסוק הזה, הופכת להיות טענה מאוד מבוססת על פי פשוטו של מקרא. תודה הרב בר חיים ולצופים. רצינו להציע שתשתפו רעיונות אלו עם ידידים. כמו כן, רצינו להזכיר שאם אתם מזדהים עם תורתו של הרב בר חיים וברצונכם להקדיש רעיון עם הרב לזכר קרוב משפחה או חבר יקר, אם ברצונכם להשיג ברכון נוסח ארץ ישראל או להזמין את הרב לשם העברת שיעור, יש ליצור איתנו קשר בכתובת office@ מכון שילה.org.